ואגמו. טוב רישלוד, סעיף ד'. אגו ונוהגים שכל איש גדול או קטן עושים לו נר. לא קטן, גם לאבן שלך. כך הוא אומר? אומר המשנה ברורה. מעניין. זאת אומרת, בערב יום כיפר. מדליקים לפני שולחים. לפני כל נדרי, עם הקיטל ככה. הוא לא אומר, הוא מסיים גם ככה. גם נר נשמה לאביו ולאמו שמתו. זה מה שאני אומר. וכן נכון. מדליק, נר חי קוראים לזה. וגם נר נשמה לאביו ולאמו שמתו. זאת אומרת, כל אחד באדם חי מדליק נר נשמה לעצמו ולילדה ולאשתו. אומר המשנה ברורה, ואין לעשות נר לאישה. היי במוגן אברום אתה. אוי קודם, תראה מה שם שבוע אומר. ועכשיו אין נוהגים לעשות נרות אלו לנשוי. כך הוא אומר. עכשיו אין עושים נרות אלו לנשוי. ויאל קודשו יפתימיסה לעשות פתולות אבו. זה אותה. זה מה שהוא אומר. זה אותה לתת לגבי שלא יודע איפה... זה, אחר כך הוא אומר את זה, כן. או. זה מה שהוא אומר. ומאחר שעולם מקפידים אם כבו נרות או לא, אף על פי שלדעתי אין בו משום חשש, דלפעמים נכבה מחמד רוח או מחמד חום. אנשים מתחילים להילחץ. אולי זה נכבה כי הוא הולך למות השנה. אם העולם מקפידים, ראו לכל אדם לתן נרו לשמש ולא ישגיח עליו כלל, וגם אמותו יענר בבית הכנסת וגמרנו שילך. שלא יסתכל. לא להדליק נרות בבית. נגיד, זה נכבה, אולי הוא ימות, הבן שלי ימות. הוא יצטרך לקחת דיכאון, כדורי דיכאון כל השנה. תביא את זה על הבוידים ולא תדע שום דבר. יאללה, גמר, רק שלא יהיה שריפות. אתה אומר מביאים גויים להדליק את זה.